שיעור מספר 13. פיקניק. אוצר מילים. טיול. דרך. יער. חורשה. עץ. דשא. פארק. נחל. מעיין. מערה. פרח. עתיקות. אלף. 3,000. יכול להיות. כדאי. בין. ליד. מתחת. מותר. אסור. שמות תואר. טבעי. טבעית. עתיק. עתיקה. אחר. אחרת. פעלים. לצאת. לקחת. לשחות. להרטיב. לשבת. ככה מדברים. בטח. יוצאים לדרך. לעשות פיקניק. לא בא לי. איפה? לאן? לאן הלכתם? הלכנו לים. לאן אתם נוסעים? אנחנו נוסעים לירושלים. לאן אתה מתקשר? אני מתקשר לעבודה. איפה אתה? אני בבית. איפה החתול? החתול מתחת לשולחן. איפה אמא? אמא בעבודה. איפה אבא? לאן הוא נסע? אבא במכונית. הוא נסע לתל אביב. ש. רמי סיפר לי שלא רצית לבוא איתנו לסרט. שמעתי שהיה לכם כיף באילת. אני חושב ששכחתי את האוכל לפיקניק בבית. מה אתה אומר? אני אומר שהעברית שפה יפה, אבל קשה. אני הייתי. אתה היית. את היית. הוא היה. היא הייתה. אנחנו היינו. אתם הייתם. אתן הייתן. הם, הן, היו. הייתי ילד מאוד שובב. עוד לא היית באילת? כדאי לצאת לטיול? לאן? אפשר לנסוע ליער או לחורשה. לא בא לי. יש לך רעיון אחר? אולי לאיזה נחל יפה? יש מעיין יפה ליד ירושלים. מה יש שם?
יש שם מערה ובריכה טבעית. מותר לשחות בבריכה? לא, אסור. רק להרטיב את הרגליים. מה עוד יש שם? יש פארק עם עצים, דשא ופרחים. יש גם עתיקות? כן, מלפני 3,000 שנה. אפשר לשבת שם? בטח, אפשר לעשות פיקניק. צריך לקחת אוכל ושתייה ואפשר לצאת לדרך. כדאי לצאת לטיול? אפשר לנסוע ליער או לחורשה? יש לך רעיון אחר? יש מעיין יפה ליד ירושלים. יש שם מערה ובריכה טבעית. לא, אסור. רק להרטיב את הרגליים. יש פארק עם עצים, דשא ופרחים. כן, מלפני 3,000 שנה. בטח, אפשר לעשות פיקניק.